שלום, קוראים לי לילה. אני בת 5. זאת אמא שלי, והיא נורא מצחיקה. ויש לה שמלות מאוד יפות. וזה אבא שלי, הוא ממש חזק. והוא טייל בכל העולם. הייתה להם חתונה יפה, אבל לא הייתי בה. וזאת אני, יש לי עיניים כחולות, בדיוק כמו לאבא שלי, ובדיוק כמו לדומה. דומה הוא החתול שלי, ואני אוהבת אותו מאוד. אני אוהבת גם לצייר, ואך יותר מכל, אני אוהבת לטפס על מקומות גבוהים. וואו! אבא ואמא שלי לא אוהבים כל כך שאני מטפסת לבד. אבל אני כן, וגם זה מאוד מצחיק לדומה. יום אחד דומה נעלם. דומה! דומה! ואז... לילה! בואי לאכול! תסלחו לי, אבל אני צריכה ללכת. ואם אתם רוצים לדעת מה קרה, פשוט תקראו את הספר, לילה מטפסת למעלה. להתראות!